הבנתי שהעם ישראל זה גוש אחד. אם אדם אין לו אהבת ישראל שהוא אוהב את כל עם ישראל, אז זה לא אהבת ישראל. אני אוהב את כל עם ישראל חוץ מאחד, זה לא אהבת ישראל. למה? כשבאים, אומרים לי על מישהו, אני אומר, תגיד, אם הוא היה הבן שלך, היית מדבר על משהו רע? היית שונא אותו? היית הורג אותו? לא, היית מתפלל עליו. לכן כשאדם יש לו אהבת ישראל, הוא לא ישנא את אף אחד. כל תמיד, אם הוא היה הבן שלך, מה היית עושה? היית עומד בתפילות. זה מה שהיית עושה.